זה הכלב בלו, אני כרגע בוועדת קבלה. אני בוועדת קבלה, אני מתמודד מול עוד שלושה, ומחר תתקבל החלטת הוועדה, שזה ההורים, אבא והאימא. לילדים קשה להיפרד מבלו, אבל ברגע שאמרתי להם שאני אשלח להם גם סרטונים ואדבר איתם בוואטסאפ ווידאו, והם יוכלו לדבר עם בלו והוא יעשה להם אז הכל יהיה בסדר.